ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. מהימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו. ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור, קרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גליל כסף ועמוד שש מיטות, זהב וכסף על רצפת בהת ושש, ודר וסוחרת, ואשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך, והשתייה כדת אין אונס ככן, יסד המלך על קורא ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר, לבומן בזתה חרבונה בכתבה ובכתה זתר וחרקס, 17 עצים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה. ותמאן המלכה ושתי לבוא לדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו, ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין, והקרוב אליו קרשנה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן, 17 פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות, כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשית את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עוותה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא, והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי בזיון וקצף, אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו יכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה
ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למי גדול ועד קטן. ויתב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבם, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתה ויבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגסר המלך שומר הנשים ונתון תמרו כן והנערה אשר תיתה בעיני המלך תמלוך תחת ושתי והייתה הדבר בעיני המלך ויעש כן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמור מרדכי בן יאיר בן שמעי איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי אומנת הדסה יסר בת דודו כי אין לה אבאים והנערם יפה תואר וטובת מראה ובמות אביה ואימא לקח מרדכי לא לבד. ואימי שמע דבר המלך ודתו ויקוות נערות רבות אל שושן הבירם אל יד הגי. ותלקח עשר אל בית המלך אל יד הגי שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו. ותישא חסד לפניו ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לתובת הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך מחצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקט היות לה כדעת הנשים שנים עשר חודש כן ימלאו ימי מרוקן שישה חודשים משמן אמור ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמרי נתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שווה אל בית הנשים שני אל יד שעש גרז צריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם ובגיע תורס בת אבי חייל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר גיא סריס המלך שומר הנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותהי לקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי הוא חודש טבת משנת שבע למלכותו ויהב המלך את זה מכל הנשים ותישא חן וחסד לפנה מכל הבתולות. וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועבדה ואת משתה אסתר והנחה למדינות עשה.
ויתן מסעית כיד המלך ויקבד בתולות שנית. ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצר, ברתן ותרש, אין אסתר אסתר המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב אסתר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל. המלך אחשוורוש את המן מן המדת הגגי, וינשאהו, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו לאמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי ביר המן, כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמם. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון וחודש ניסן משנת 12 למלך אחשוורוש פלפור, הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש, שנמסר הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, וכל מדינות מלכותיך ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב יכתב לאבדם, ועשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא על גנזי המלך. ויסר המלך את הבעתו מעל ידו, ויתנה לאמן בן המדת האגגי צורר היהודים. ויאמר המלך לאמן, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כטוב ובעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון משלושה עשר יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן, אל החשדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבם, ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש נכתב ונכתום, ונכתם את טבעת המלך, ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד משלושה עשר לחודש שנים עשר חודש אדר ושללם לבוא. פת שגן הכתב להינתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות עתידים להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדה, וילבש סק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. וכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו, מגיע אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא לרבים. ותבור הנערות יצא מסריסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולעשי סקו מעלה ולא קיבל. ותקרא אסתר לאתה מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא אתה אל מרדכי לרחוב העיר אשר לפני שער המלך,
ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גזי המלך ביהודים לאבדם ואת פת ג'גן כתב הדעת אשר ניתן משושן להשמידם נתן לו להראות את הסר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן ולבקש מלפניו על עמם ויבוא אתך ויגד לאסר את דברי מרדכי ותאמר אסתר לאתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך לחצר הפנימית אשר לא יקרא אחד דתו להמית לבד ואשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב החיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי מחרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר ואת ובית אביך תובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני ונערותיי עצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת וכאשר עבדתי עבדתי ויעבור מרדכי ויעס ככל אשר ציוות עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו ותקרא אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר למלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך את חצי המלכות וינתן לך ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה שעשיתי לו ויאמר המלך מרו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה שרסת אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך את חצי המלכות ותעס ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך ויצא המן ביום הוא שמח וטוב לב וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו וימלא המן על מרדכי חמה ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהבה ואת זרש אשתו ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך ויאמר המן אף לא הביא אצל המלכה עם המלך אל המיטה אשר עשה תקים אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שובה לי בכל העת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויתב הדבר לפני המן ויעשה ולילה הוא נדד לשנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות ויראי הימים היו נקראים לפני המלך בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים והיו נקראים לפני המלך וימצא כתוב אשר יגיד מרדכי על בקטן אבטר שנסריסי המלך משומרי אסף אשר ביקשו לשלוח יד
במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, למור המלך לטות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך, יבוא. ויבוא המן ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, וילבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, וירכבו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך נאמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וירבש את מרדכי, וירכיבו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו. ויאמרו לו חכמיו וזרש אשתו, אם מזרע יהודי מרדכי, אשר אכילו תלנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו עודם. מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבינו, להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך, ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך? ומה בקשתך? את חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי נתן שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? תאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה, והמן נבעת מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין על גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חליתה אליו הרם את המלך. והמלך שם מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית? הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפום. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה ביום ההוא. נתן המלך אחשוורוש לאסתר מלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך יגיד אסתר מהו לה. ויסר המלך את הבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו,
להעביר את רעת המן הגגיל ומחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך אסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר, אם על המלך טוב, אם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, ייכתב. להשיב את הספרים, מחשב את המן בין המדעת הגגי, אשר כתב לאבד את היהודים, אשר בכל מדינות המלך, כי יחכה אוכל וראיתי ברע אשר נמצא את עמי, ויחכה אוכל וראיתי מעובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה מרדכי יהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וכתבו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום את טבעת המלך, אין להשיב, ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש אשר השיעו חודש סיוון משלושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדר פנים והפחות עשרי המדינות אשר מהודו ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבם וכלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורו ויחתום את טבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש החשטרנים בני הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג ולאבד להשמיד להרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה עצרים אותם תו ונשים ושללם לבוא ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורו בשלושה עשר לחודש שנים עשר הוא חודש אדר פצ'קן הכתב לינת אין דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויבים הרצים רוכבי הרכש החשטרנים יצאו מבועלים ודחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות וחלק אחו. ועד נרץ הרגיל ולמד החשבות והגמן. ועיר שושן צהלה ושמחה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות החלת וחור. ועד נרץ זהב גדולה. ותחריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ואיתם. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ואיתם. וכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים. משתה ויום טוב ורבים מאה מארץ מתייעדים כי נפל פחד היהודים עליהם ובשלם עשר חודש וחודש אדר בשלושה עשר יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות ביום ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאים ניקלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות ועושי המלאכה של המלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך משמעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול, ויקו היהודים בכל אויביהם, מכת, חרב והרג ועבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500, איש ואת פרשנדתה ואת אלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ואויזת העשרת. בני המן מן המדעתה צורי היהודים הרגו וביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא במספר הרוגים משושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה
בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ואת עשרת בני אמן בשאר מדינות המלך מעשו. מה שאלתך וינתן לך ובקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת עשרת בני אמן יתלו על העת. ויאמר המלך לעשות כן ותינתן דת בשושן ואת עשרת בני אמן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75 א' ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו וב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מאגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן עמדת האגגי צורה כל היהודים חשב על היהודים לאבדם ופלפור הוא הגורל לאומם ולאבדם ובועם לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דיורי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם כי אמו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים מכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחי למרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים, אל שבע מסעים ומאה המדינה, מלכות החשברות דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם. כאשר קיים עליהם מרדכי היהודים אצל המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר, קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר ויעשם. המלך החשברוש מס על הארץ ויהיה הים, בכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי שגידלו המלך. הלו הם כתובים על ספר דברי הימים. למלכי מדי ופרש. מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש גדול היהודי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. רצוי לרוב אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו.
מרדכי יהודי, משנה למלך אשוורוש בן הגדול היהודי, ורשו לו מלך דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, הרב את ליבנו, והדן את דיננו, והנוקם את נקמתנו, והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו, והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה ה' האל הנפרע לעמו ישראל מכל צרים, האל המושיע, האל המושיע, ארור אמר, ארור אמר, ארור וארור אמר, ארור וארור אמר, ארור ארור וארור אמר, ארור ארור וארור אמר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה וברוכה ברוכה ברוכה וברוכה אסתר, ארורים כל הרשעים, ארורים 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 כל הרשעים, ברוכים כל ישראל, ארור אחמדינג'אד, ארור נסראללה, ארור נסראללה יימח שמו וזכרו, ברוכים כל ישראל, ברוך וגם חרבונה זכור לטובתך.